אלימלך, אתם מכירות את הספר? הבנות יותר, נכון? ששמים ליד התינוק, ילדה, אישה, שמים את הספר הזה לידה, זה שמירה וסגולה והגנה. הוא היה צדיק יסוד עולם. הוא כותב בספר שלו, בנועם אלימלך. אומר רבי אלימלך מליז'נסק חידוש גדול. אומר הרב, פרנסה, בפרשת שבוע ירד לעם ישראל מן. מן מהשמיים. מה זה המן הזה? מה הוא היה? זה הלחם שהם אכלו. מאיפה הוא ירד להם? מהשמיים. אומר רבי אלימלך מליז'נסק, זה היה קודש קודשים. כתוב בפסוק שהשם המטיר להם מן. המטיר כתוב. על מה נאמר המטיר? גשם. יש פה מישהו, תקשיבו לשאלה, יש פה מישהו שעבד קשה היום, או התייגע כדי שירד גשם? יש פה מישהו? יש פה מישהי מהאנשים שעשתה יגיעה הרבה היום, היא התייגעה הרבה, היא טרחה הרבה בשביל שירד גשם? אף אחד פה לא התייגע, נכון? מהגברים והאנשים, נכון? כולם פה באו, פתאום ראו גשם. אף אחד פה לא עשה איזה, הרים משקולות שירד גשם, נכון?